אוהבים את סוניק? עד כמה אתם אוהבים את סוניק? זאת השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם לפני שאתם קונים את המשחק החדש של סגה, סוניק פרונטירס. תנו לייק וסאב אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. אני חייב להודות שמאז סוניק אנד נאקלס בסגה מגה דרייב, רמת העניין שלי בסדרת המשחקים עליה גדלתי אחת בהדרגה. ובשלב מסוים, מתישהו בין המעבר לתלת ממד לעיצוב החדש בו סוניק קיבל עיניים ירוקות והתחיל לדבר כמו גולש מתלהב, כבר בקושי יכלתי לזהות את הדמות שליוותה אותי כמעט מתחילת ימיי כגיימר. ועם זאת, תמיד החזקתי תקווה שיגיע היום בו סוניק יחזור ובגדול. ועכשיו ששיחקתי בסוניק פרונטירס, משחק העולם הפתוח ששואף להחזיר את הטשטוש הכחול לגדולתו, אני יכול להגיד שבעוד שזה ממש לא הקאמבק הגדול, לא יכלתי, בכל זאת יש פה צעד ראשון לכיוון הנכון. סוניק פרונטירס הוא משחק סטנדרטי לאחיד לתקופתנו, וזה בלי קשר לעובדה שהוא יצא יום אחד לפני God of War Ragnarok. רוב המשחק מתרחש במספר אזורים מסיביים ושוממים, בהם נבצע אינספור משימות חזרתיות, לסמן וי אחר וי על אתגרי פלטפורמינג ופאזלים בסיסיים, ונאסוף כמויות של קולקטיבלס בלי לדעת למה או מה הם עושים. היתרון הגדול, וכמעט היחיד שפרונטירס מציע על כל משחק עולם פתוח אחר, הוא שאנחנו בכל זאת שולטים בדמות שנעה במהירות הכל, וזה שינוי מרענן בהחלט. להבדיל מרוב משחקי הסנדבוקס הגדולים, פרונטירס לא עושה מאמץ להציג את העולם כמקום אמיתי בו קיימים יישובים או אנשים, אלא זורק אותנו הישר לשטחים גדולים המפוצצים במסלולים מעופפים, ספיד בוסטרים, מקפצות וכמה אויבים פה ושם. שהמטרה הראשית היא ליהנות מלרוץ ולקפוץ בלי לחשוב יותר מדי. ואכן כיף לשלוט בסוניק, במיוחד בעולם גדול מספיק בשביל להכיל את המהירות האדירה שלו בלי לעוף בטעות מהמפה כל שנייה. אני אישית כבר מזמן מאסתי בפורמולה של האסאסין קרידס והילו אינפיניט, ובדרך לסיום קווסט אחד נמצא את עצמנו מוסכים על ידי 4 קווסטים אחרים. אבל כאן דווקא חוסר ההיגיון בעיצוב העולם, בו פלטפורמות מרחפות בשמיים ללא סיבה, וכל שני צעדים נעלה בטעות על ספיד בוסטר שהעיף אותנו לכיוון אחר במפה, מספק איזשהו שחרור לזרום על האתגרים שמולנו, בלי לדאוג ממה השארנו מאחור, כי רוב הסיכויים שיהיה לו תחליף בקרוב. כמויות הקולקטיבלס השונים בפרונטירס גורמות לדונקי קונג 64 לראות משחק מאופק בהשוואה. נאסוף את הטבעות האיקוניות שמצילות אותנו ממוות מיידי, יצורי אבן מוזרים דמויי קורוק, מפתחות פורטל, נקודות ניסיון, חפצי שדרוג לבריאות ולמהירות, מטבעות סגולים למיני גיים דייג שגם הוא יכיל סט חפצים משלו, גירס מיוחדים, חלקיקי זיכרון המשבשים לקדם את העלילה, וזה חברים רק על קצה המזלג. אבל עזבו שטויות, תוכלו פשוט לעשות טבעות במקום עם תנועת הסיילופ של סוניק ולקבל הספקה אינסופית של רוב המשאבים במשחק, או ללחוץ X כל 5 שניות כדי לקבל אינסוף פרסים במיני גיים דייג. סגה הכינה לנו מנגנוני גריינדינג משעממים בצורה כל כך נגישה, אז למה להתאמץ? מעבר לריצה חסרת פוקוס ברחבי המפות, נילחם באויבים שיצוצו מהאדמה באקראיות, ומינים בוסים מרשימים שיספקו קרב מענה בפעם הראשונה, ויהפכו למטרד שנרצה להימנע ממנו כשנתקל בהם שוב ושוב בכל כמה דקות. נצפה בסצנות קצרות עם דמויות שונות מעברו של סוניק שזקוקות לעזרתו, ובסוף כל אזור נהפוך סוף סוף לסופר סוניק, ונילחם בבוסים ענקיים ומאתגרים, Shadow of the Colossus style. החלק הכי טוב בסוניק פרונטירס, באופן לא מפתיע, הם עולמות הסייבר ספייס. סוניק יעבור דרך פורטלים עתיקים שישגרו אותו מחוץ לגבולות העולם הפתוח השומם, לעבר מגוון מסכי רטרו מגניבים ומושקעים, חלקם דו-ממדים או חצי-חצי, שיעוררו נוסטלגיה מיידית למשחקי העבר האהובים. שלבי הסייבר ספייס נראים טוב בהפרש משאר המשחק, מעוצבים בסטייל האופייני לסדרה במקום הריאליזם האפורי בעולם הפתוח, ומציעים סט של משימות שסיומן מזכה אותנו במפתחות פורטל הנחוצים להשגת הקאוס אמרלדס באזור הנוכחי. בשלבים המיוחדים האלה סוף סוף הרגשתי קצת מהקסם הישן של סגה וצוות סוניק. בשורה התחתונה, סוניק פרונטירס עושה כמעט כל טעות בספר משחקי העולם הפתוח. מעולם משחק שומם ואפורי ללא כל קו עיצובי, לעלילה קטועה ולא מעניינת, לכמויות גדולות של משימות פילר ואיסוף קולקטיבלס מוגזם. אך לצד החזרתיות המעיקה, טים סוניק יצרו פה מגוון מפתיע של פעילויות שונות, וחלקן מספקות את הגיימפליי הכי מוצלח של סוניק מאז שעבר לממד השלישי. ובסוף היום פשוט כיף לשלוט בסוניק. בתכלס הוא אף פעם לא היה בעיה.
המפתחים פשוט לא הצליחו לפענח עד עכשיו איך לעשות משחק סוניק מודרני, ודרך פרונטירס ניתן סוף סוף לראות פוטנציאל למשחקי סוניק עתידיים מוצלחים בהפרש. אבל מעבר להיותו סמל לעתיד ורוד, אור הקיפוד הכחול, ושיפור גדול על רוב אם לא כל משחקי סוניק התלת-ממדיים, הוא עדיין משחק די בינוני בסטנדרטים של היום. רמת הליטוש הכללית נמוכה, והיה עדיף אם היו משאירים אותו עוד כמה חודשים טובים בפיתוח, אך למרות שהטריילרים הסגירו את הבעיות מראש, סגה התעקשה שהוא מוכן. מצלמת המשחק מזעזעת ומשפיעה לרעה על השליטה ברגעים מסוימים, הפסקול, היט או מיס, והגרפיקה. יכולתי לעשות סרטון שלם על כל הבעיות הגרפיות המביכות, האובייקטים שצצים ונעלמים, הטקסטורות שנטענות באיחור, ועיצוב העולם והאויבים הגנרי, שלא ברור לי למה חשבו שעדיף על העיצובים המגניבים שתמיד היו בסדרה, אבל אני מעדיף לחשוב שאלו חבלי הלידה של כיוון חדש ונועז בשביל סגה, ושבמשחק הבא נקבל עולם מסוגנן ומעניין בהפרש. בינתיים, מעריצי סוניק שרופים יכולים לחגוג על ההזדמנות לבלות עוד זמן עם הקיפוד היקר לליבם. אך אלו מאיתנו שכבר לא מתרגשים מהמותג בפני עצמו ומחפשים משחקיות הדוקה ומלוטשת, לא ימצאו אותה פה. סוניק פרונטירס אכן רץ במהירות הכל לכיוון הנכון, אבל את הפער בינו לבין משחקים מודרניים וכמובן יריבו הוותיק מנינטנדו, סגה לא יוכלו להשלים במהירות, אלא בעבודה קשה, בתיקון הבעיות הרבות, גם בעדכונים עתידיים וכנראה בעיקר בפיתוח משחק ההמשך. אל תדאג סוניק, אנחנו נמשיך לחכות לך. זה מה שחשבתי על סוניק פרונטירס לפלייסטיישן 5. המשחק זמין לכל הקונסולות ולמחשב, רק שהבנתי שגרסת הסוויץ' סובלת מבעיות נוספות, אז עדיף להימנע ממנה. ומה אתם חושבים על המשחק? כתבו לי בתגובות. אל תשכחו לעשות לייק, להירשם אם אתם חדשים בערוץ, ובתיאור הסרטון יש לכם הזמנה לקהילת הדיסקורד המדהימה שלנו. ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.